והחוברת הופיעה בספטמבר, כמה ימים לפני תוכנית האום, וכשכבר קבעו מתי האום יקבל את ההחלטה, הצרט הכללית יקבל את ההחלטה, היה לנו בחוק שלנו בחור בשם זולוטוב, נחום זולוטוב. למה זה חשוב? מפני שאנחנו יושבים בבית שהוא בנה. הוא בנה את הבית הזה. והוא למד בטכניון. הוא גם היה ככה צייר חובב. וביקשתי ממנו שאנחנו נוציא חוברת מיוחדת של במאבק, ושהוא יצייר את העטיפה. הוא הבטיח, נסעתי לחיפה, נתן לי את הסרטוט, ובלילה בבית מלון בחיפה, מלון וייס, שמענו רדיו, ופתאום הודיעו כן, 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 לא, כן, כן, לא. בום, האום החליט, צרט הכללית החליטה על חלוקת הארץ, מדינה ערבית, מדינה יהודית. בשבילי זה היה בשורת איוב. אני לא ליתר הדעתי שאפשר את הארץ הזאת לחלק. התקוממתי נגד הרעיון הזה. וכתבתי בו במקום שיר שהופיע כעבור כמה ימים הוצאנו את החוברת הזאת עם השער הזה. ובעמוד הראשון יש שיר שכתבתי ו... הולך ככה. נשבענו לך מולדת ביום שפלך המר, גדולה ומאוחדת, תקומי מאפר, ימאיר בלב בנייך הפצע האכזר, עד ינשאו דגלייך מים ועד מדבר. עכשיו, הבית השני והשלישי מבהירים לחלוטין, כשאני אומר בנייך, אני מתכוון גם לעבריים וגם לערבים. ובמדינה משותפת. ועם זה נכנסתי למלחמה. המלחמה פרצה, למחרת היום, ולי היה ברור מהשנייה הראשונה שיש מלחמה, ושעת גורל, אם לא מובן המילה, ליישוב העברי, גם ליישוב הערבי. וזו תהיה מלחמה לחיים ולמוות. ואדם המכבד את עצמו לא יכול להישאר מחוץ לצבא.